אתמול במשך שעות התנהל קרב קשה בצפון הרצועה, שאותו אפשר היה לשמוע בכל בית ביישובים צמודי הגדר. שבוע שעבר חיל האוויר הפיל פצצה בשטח של אחד היישובים. המשך המלחמה פוגע בשיקום וחזרת היישובים. משפחות עם ילדים לא חוזרות במציאות כזו. להחזיר את החטופים כולם בפעימה אחת ולסיים את המלחמה. את הדברים האלה כותב אמיר טיבון, עיתונאי הארץ, שחווה על בשרו את טבח ה7 באוקטובר והסתתר במשך שעות מאימת המחבלים. אמיר טיבון איתנו, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אמיר, אני רוצה לשאול אותך דווקא כמי שחווה את היום הקשה הזה באופן הכי מוחשי שיש. ואתה ראית מה התוצאה של התעלמות מהאיום החמאסי, ואמירה של בסדר, אנחנו נתמודד איתם בהמשך, וכאילו לתת לדברים להתגלגל או להסתדר מעליהם, ואז הגיע 7 באוקטובר וכולנו, המציאות הותחה בפרצופנו. ולמעשה, מה שאתה עכשיו קורא, זה לחזור לקונספציה. לומר, בסדר, אנחנו נגדע את המלחמה, חמאס לא הושמד, אבל העיקר שיהיה לנו שקט. זה לא שקט מדומה? לא, אני לא חושב שיש כאן שאלה של שקט. יש כאן שאלה הרבה יותר דחופה, אריה. שאלה קודם כל של הצלת חיי אדם. נכון. יש לנו עדיין יותר מ-20 חטופים, כולל עומרי מירן, חבר ושכן, כן. אבא של 2 בנות, מהגן של הבנות שלי, שאנחנו צריכים להציל אותו, ואפשר עוד להציל אותו, כי למשל את החבר שלנו, צחי עידן, שגם נחטף לעזה בחיים, והיה שם כמה חודשים בחיים, לא הצלחנו להציל, הוא חזר לארץ בארון. ויש את מתן אנגרסט, חייל לוחם גיבור מהשריון שנלחם על הצלת הקיבוץ שלנו ב7 באוקטובר ונפל בשבי וגם הוא עדיין חי. אז קודם כל זאת השאלה הכי חשובה שעומדת על הפרק. איך אחרי 19 חודשים אנחנו מחזירים אותם בחיים אריה, לא בארון, למשפחות שלהם. זו שאלה אחת. השאלה השנייה היא איך היישובים שנפגעו בצורה הכי קשה ב7 באוקטובר, כמו נחל עוז, כמו ניר עוז, כמו כפר עזה ובארי, כיסופים ונירים ואחרים, איך אפשר להשתקם ולהחזיר את האנשים הביתה. והמציאות של מלחמה שנמשכת כבר 19 חודשים, ואין לה תכלית ברורה בשלב הזה, מדברים על השמדת החמאס, כאשר לחמאס יש עדיין יותר מ-20,000 מחבלים לפי כל הערכות של הצבא. אנחנו מדברים כאן על משהו שיכול להימשך עכשיו, עוד שנה, עוד שנתיים, איך היישובים יחזרו במציאות כפי שתיארתי אותה. אתה ושכניך ליישובי העוטף תסכימו לחזור, כל עוד אתם יודעים שחמאס מתעצם, חוזר ומשקם את כוחו בחסות איזושהי הפסקת אש, עם ערבויות של האום, שישראל לא יכולה לחזור למלחמה? אז רגע, תשנו בשקט? בוא נפרק רגע את השאלה הזאת. קודם כל, רוב תושבי העוטף כבר חזרו הביתה. היישובים שהם במרחק 2 עד 6 קילומטרים מהגבול חזרו ברוב עצום. חלקם יותר מ-90% חזרו הביתה. היישובים צמודי הגדר, כמו נחל עוז, הם עדיין יישובים שלא חזרו. לא ישרו. ואלה יישובים שהכי מושפעים ממצב המלחמה, ומהפיצוצים והקרבות והאירוע כמו שהיה באחד הקיבוצים השבוע עם אותה הפצצה של חיל האוויר. אגב, מדובר בפצצה שהוטלה בטעות, הייתה אמורה להיות בוודאי, ברור. בוודאי, אף אחד לא אומר חס וחלילה שזה קרה בכוונה, כן, ברור. אבל זה חלק מהמציאות המטורפת שמונעת מאנשים לחזור ולהתחיל לשקם את היישובים האלה. כן, אבל אני חושב שמה שבעיקר מונע מהתושבים לחזור, זו העובדה שחמאס עוד לא הוכרע, לא הושמד. הרי ברור לכולנו מה יעשה חמאס רגע לאחר שהפסקת האש הקבועה תיכנס לתוקף. וברור לנו גם מה ישראל צריכה לעשות. תראה, אנחנו הלכנו להפסקת אש מאוד דומה בצפון מול חיזבאללה. כאשר אני מזכיר לך לאחר שחיזבאללה כמעט הושמד. לא נכון, אריה. לחיזבאללה היום יש אלפי רקטות, לחמאס אולי מאות. חיזבאללה שמר על כוח לוחם של אלפים, חיזבאללה אומנם ספג הרבה מכות וגם חמאס ספג, אבל אף אחד לא טוען שהוא הושמד. זה טיעון פשוט לא מדויק. הארסנל הרקטות שלו והאמצעים שלו יותר גדול מזה של חמאס. ועדיין הלכנו איתו להסכם הפסקת אש, מתוך הבנה שיש מנגנון אכיפה, ואגב ישראל תוקפת מדי יום בלבנון, גם היום היו שם תקיפות. אני לא שומע שהעולם עומד על הרגליים האחוריות, מטיל עלינו סנקציות, מונע מאיתנו לתקוף, מונע מאיתנו למנוע שם הברחות נשק, אנחנו פועלים כל יום. ההבדל המרכזי הוא, בלבנון אין חטופים שלנו שאפשר להציל אותם, ורוב היישובים שנמצאים שם, לאורך הגבול, לא ספגו
טראומה דומה לזו של יישובי ה7 באוקטובר, שחייבים לשקם אותם. חייבים לשקם אותם, ואנשים כרגע מחכים שהאירוע הזה יגיע לאיזשהו סיום, ומחכים שהחטופים יחזרו הביתה. כי אי אפשר לשקם יישוב בלי האנשים שלו. אני חושב שהנושא של החזרת החטופים הוא קונצנזוס, הוא אמור להיות קונצנזוס, ואין מי שלא מייחל לשובם. לא, אבל אריה, יש לייחל ויש להסתכל למציאות בעיניים. אז בעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, הרי בסופו של דבר ישראל וחמאס להבדיל, ארגון הטרור הזה, מנהלים לוחמה פסיכולוגית מאוד אכזרית. חמאס ברור שהוא על טיפות החמצן האחרונות שלו, מבחינת הספקה הומניטרית, מבחינת יכולת צבאית, ועוד ועוד. עכשיו, במקום להמשיך וללחוץ, עד שחמאס יצרח די, הצילו, והוא ירצה ויבוא על 4 להסכם בתנאים שנוחים לישראל, אז הקולות שנשמעים והעצומות שנחתמות, בסופו של דבר, משדרות לחמאס מסר, חכו, הנה, כבר זה קורה, אל תיכנעו. אני חושב שהדברים שאמרת עכשיו זו הגרסה שלך למציאות, אבל פשוט הם נשמעים לי כמו דברים ששמעתי לפני שנה. לפני שנה, באפריל 2024, נתניהו אמר שאנחנו כפסע מהניצחון המוחלט. והוא אמר שזה עניין של שבועות, אריה. שבועות, עברה מאז שנה. כמה חטופים נרצחו בשנה הזאת? כמה אנשים שהיו בחיים ושרדו חודשים ארוכים בשבי כבר לא איתנו מהשנה הזאת. ולכן אני מתייחס בחשדנות, שהיא נראית לי הגיונית, לאמירות האלה. אלה אגב אותן אמירות ששמענו אחרי מבצע שומר חומות, כמה חמאס מורתע ומפורק, והם לא יעזו להתעסק איתנו. המוטיבציה כאן היא פוליטית. קודם אמרו לנו שהחמאס מורתע, כי זה שירת פוליטית את ראש הממשלה. עכשיו אומרים לנו שהוא על עדי הדלק האחרונים. אני מתייחס לזה בספקנות לאור העובדה שכבר לפני שנה וחצי שנה שמענו את הזמירות האלה. אין לי ספק שחמאס ספג וממשיך לספוג מהלומות משמעותיות, ואני כמובן בעד זה. ואגב, אם חמאס יסרב לעסקה של סיום המלחמה תמורת כל החטופים, אני חושב שגם זה ברור שישראל תהיה חייבת להמשיך להילחם בו, עד שהוא ישנה את עמדתו. אבל כרגע, מי שאומר אנחנו לא נסכים לעסקה כזאת, זה ממשלת ישראל קודם כל. ממשלת ישראל אומרת אנחנו לא נסכים לעסקה של כל החטופים תמורת סיום המלחמה, למרות שיש לזה רוב עצום בציבור, וזה יעזור, אם חמאס יסרב, יעזור לגייס לגיטימציה למהלך. כן. וזאת התנהלות לא ברורה בעיניי, שמחלישה אותנו, לא מחזקת אותנו. אמיר טיבון, תושב קיבוץ נחל עוז, תודה שהיית איתנו. אריה, תודה רבה, ואמן שנזכה לבשורות טובות, שיתנו לנו חירות אחרי חג החירות שזה עתה יסתיים. הלוואי בקרוב.